שוב נכנס בצורה מצוינת, כמו חלוץ אמיתי. שפיקה אולי יקבל צהוב על התנועות שהוא עשה לעבר הכוון. הוא רצה שם נבדל בכדור שקיבל אדוריס. כן, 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 על זה, על הדיבורים האלה. אני חושב שאולי יוצא שם עוד צהוב אחרי הצהוב לפיקה. רק נצא לוודא את זה. בכל מקרה פיקה אדום. אדום, אדום. לא הולך לו עם השופט הזה קרבאיו. זה כבר פעם שנייה שפיקה סופג מקרבאיו כרטיס אדום. הראשון היה לפני 4 שנים. וברסה נשארת ב10 שחקנים, ועל מה? כן, אבל אתה יודע, זה כל כך חסר אחריות. זה שווה בדיוק